שלום עליכם, נדבר דברי תורה לפרשת השבוע, הלא היא פרשת תולדות. כמו שמתחילה הפרשה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ברצוני להקדיש את הדרשה הזאת לעילוי נשמת ידידי היקר יוסף בן יקות, יוסף בן יצחק, שנפטר כשבוע שעבר. הוא היה אדם יקר מאוד לי, גר בניו יורק, בקווינס, ובששת השנים האחרונות הוא היה רתוק אל מיטתו מבלי יכולת לרדת ממנה אפילו פעם אחת, אולי רק בעזרת העוזרות. זה אדם שהדבר היחיד שאוכל לומר עליו, למרות שיש כל כך הרבה מה לומר עליו, אדם יקר ערך, ישר מאוד במידות טובות, מידות טבעיות, אבל בעיקר התפנית שהפכה אותו לאדם אחר בחיים שלו. הוא לא היה אדם דתי בהתחלה, אבל לאט לאט, כשביתו התחתנה עם אדם דתי, הוא נהפך לגמרי, כמובן בהשפעת התורה שהוא ספג מאיתנו גם כן, בבית הכנסת שמה, שעליו הוא היה גם שומר האוצר, וגם הנשיא לשעבר כמובן. הוא אדם שחזר בתשובה. חזר בתשובה בפשטות גמורה, בלי שום מחשבה זרה, אלא פשוט חזר בתשובה, שומר שבת בתכלית, קלה כבחמורה לפי ידיעותיו ולפי הבנתו. וכידוע, רחמנא ליבבעי, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא אוהב את הלב, והלב תלוי באדם כמובן. ויש אדם בפשטותו הוא רוכש את אהבתו של הקדוש ברוך הוא, סבל כל כך הרבה איסורים על מנת לטהר אותו ולקדש אותו לקראת בואו לגן עדן העליון. שם ודאי הוא חוסה בצל צדיקים וחסידים ונהנה מזיו השכינה. אני מתפלל לריבונו של עולם שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, שילמד זכות על משפחתו ועל אשתו, זכרונה לברכה, מחסל, שגם היא נפטרה. והיא רצון שהקדוש ברוך הוא יראינו בישועות ונחמות, ונזכה לראות את היקרים לנו ביום בו תהיה תחיית המתים, במהרה בימינו, אמן. ועכשיו נסור אל הפרשה שלנו. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ידוע מה שחז"ל אומרים, ככה מובא בראשי. מה, כי הרי השאלה ניתנת להישאל, אלה תולדות יצחק בן אברהם. למה צריך להוסיף ולהגיד אברהם הוליד את יצחק? הלא זה דבר פשוט, אם אתה אומר שתולדות יצחק בן אברהם, סימן שאברהם הוליד את יצחק. רש"י אומר בשם חז"ל כמובן, שאז היו ליצני הדור, כמובן הרשעים שבדור, באותו הדור, אחרי המעשה שהיה עם שרה, אמנו, שהיא עברה לילה שלם עם אבימלך עד שבא המלאך ועצר אותו מלנגוע בה. אבל אצל העולם נפוצה השמועה, שמועה שמי יודע מה היה. כשראו אותה בהיריון וילדה, בואי, זה היה מעשה הפלא ופלא, ממי היא ילדה? אז רש"י אומר, היו ליצני הדור אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. זה בעיה גדולה, אז מה הכוונה? שיצחק ממזר חלילה? שהרי סוף סוף כמה שנים הייתה שהתה שרה עם אברהם, ולא נתעברה ממנו. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי לפתור את הבעיה הזאת, שאנשים יפסיקו לחשוב מחשבות שכאלה על זוג טהור ונקי כמו אברהם ושרה?
צר כלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם. כשנולד יצחק, כל מי שהיה רואה אותו, היה רואה את הפנים של אברהם. אז זה הייתה בוודאי הוכחה גמורה שאברהם הוליד את יצחק. זה ששרה ילדה, ברור מזה, כמו שכתוב בפסוק, הניקה בנים שרה, שבאותו הדור באו כל הנשים של הגדולה ושל המלוכה, והיא הניקה את הילדים שלהם, ומזה ידעו שאם היא מסוגלת להניק, סימן שזו היא שהייתה בהיריון, וזו היא שילדה, ועכשיו הכל ברור. ואז העידו הכל, ככה מסיים ראשי את דבריו, העידו הכל, אברהם הוליד את יצחק. אם כן, מובן למה כתוב אברהם הוליד את יצחק. האור החיים הקדוש אומר שהיה יצחק צדיק בן צדיק. כלומר, יצחק כבר היה עשוי להיות צדיק, והוא בנו של אברהם אבינו, צדיק בן צדיק. מה החידוש כאן? כוונת האור החיים הקדוש להגיד לנו שיש כאן עניין טבעי ויסודי. שהרי ידוע, באים התורה באה לרמוז לנו, שדרכי אברהם קיבל גם כן יצחק בדרכים שלו ובמעשים בחייו. שכמעט כל מה שקרה לאברהם קרה גם ליצחק. היה צדיק בן צדיק. חזל דרך אגב אומרים בגמרא שאין דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת רשי צדיק בן רשע. כי הרי ידוע שכאשר יצחק גם הוא היה עקר וגם רבקה הייתה עקרה, השניהם קמו להתפלל. אז כתוב ויעתר יצחק לשם לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויעתר לו השם. שניהם קמו בשביל להתפלל שיהיה להם ילדים, אבל כתוב שהשם ענה רק ליצחק. מה הכוונה? רק לרמוז לנו, האמת היא שאין הבדל, אבל לרמוז לנו ש התפילה של צדיק בן צדיק, מי זה צדיק בן צדיק כאן? ודאי שזה יצחק, בן אברהם, צדיק בן צדיק. התפילה של אדם כזה, תפילה כל כך חשובה, שוודאי עוברת בחשיבותה את תפילתה של רבקה, שהיא נחשבת צדיק, אבל בן רשע, כיוון שאבותיה, אביה, בתואל היה עובד עבודה זרה. לבן אחיה גם כן, זה גדול הרשע. והיא יצאה תהורה ותמימה מהבית הזה, הפלא ופלא. ובכל זאת, תפילת צדיק בן צדיק חשובה מאוד, מבחינת החשיבות, יותר מתפילת צדיק בן רשע. שזה כתוב, ויעתר לו השם. התפילה שלו התקבלה יותר. אבל באמת יש פירושים אחרים, שידוע שאדם שהוא חולה, התפילה של חולה יותר חשובה ממי שמתפלל עליו. כיוון שיצחק התפלל על רבקה, ועל עצמו, כי הרי חזל אומרים שגם הוא היה עקר, ש-20 שנה חיכה לרבקה. אז לכן כאילו שהתפלל על עצמו, ממילא תפילתו הייתה יותר גדולה מזה, מהתפילה של רבקה, שוודאי התפללה על בעלה שהוא יוכל להביא ילדים. על כל פנים, העניין שאני רוצה להביא היום, זה דברים קצת עמוקים, אבל כל כך חשובים לטבע של האדם. קודם כל נסביר, כפי שהזכרתי מקודם, שקורותיו של אברהם אבינו דומים מאוד לקורותיו של יצחק אבינו. ידוע למשל, אברהם הקריב את חייו למען אמונתו באל אחד. הרי הוא נתן את עצמו לתוך כבשן האש, בו הוא זרק אותו המלך נמרוד. וכדי שלא ישנה את אמונתו, היה מוכן למות. והשם עשה נס ויצא מזה. ברוך השם יצא בלי פגע. גם יצחק אבינו נתן מסר את נפשו בעקדת יצחק. כידוע שאברהם כשבא לעקוד אותו, הבן שהיה גדול יצחק שהיה כבר בן 37 שנים, יכול היה להתנגד, לא התנגד. כלומר היה מוכן להקריב את עצמו גם כן למען האמונה בקדוש ברוך הוא וכבוד אביו. אם כן, זה דרך אחת. גם בקורות חייהם היו דומים מאוד. הרי ידוע שאברהם ושרה היו עקרים, כמו שאמרנו, גם יצחק. לאברהם נולדו שני בנים, אחד צדיק ואחד רשע.
הצדיק זה יצחק, הרשע זה היה ישמעאל. אותו דבר גם כן יצחק. גם ליצחק נולדו שני בנים, כפי שאנחנו נקרא בפרשה שלנו. הבכור היה רשע, הלא הוא עשיו, והצעיר היה יעקב. אמנם שניהם יצאו מבטן אחת, והתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעקב יעבוד צעיר. בכל אופן, למה נקרא יעקב? כיוון שהוא היה אוחז בעקב עשיו. ובכל זאת, מי שיצא ראשון, זה עשיו. אלא שיעקב היה תופס אותו, בגלל שבאמת זכות הבכורה הייתה מגיעה ליעקב, אבל זה עניין אחר. אבל אנחנו מבינים שיצחק גם כן ילד שני בנים, אחד רשע, הלו הוא עשיו, ואחד צדיק, הלו הוא יעקב. אם כן, זה דומה מאוד לאברהם אבינו, ובעוד כמה דברים שהם היו דומים מאוד מבחינתם, בין יצחק לבין אביו אברהם. עכשיו, זה שיצחק דומה לאביו, הרי הוא צדיק בן צדיק, כפי שהזכרנו, בכל ענייניו. זה מובן. אלא מה? הבן של אברהם אבינו לא יהיה צדיק? הבעיה הגדולה היא איך זה שישמעאל יצא מאברהם? איך זה שהרשע יוצא מן הצדיק כזה גדול? אותו דבר גם כן יצחק, אותה שאלה. יצחק היה צדיק עד כדי כך שאפילו חזל אומרים הוא היה יותר צדיק מאברהם. הוא היה עולה תמימה, הוא מעולם לא יצא מארץ ישראל ולא נטמע בארץ הגויים. יצחק זה סיפור בפני עצמו, ודאי צדיק גדול. ילד יעקב, זה שיעקב צדיק, חזל אומרים שיעקב היה בחיר שבאבות. אז זה מובן, הבן של יצחק, הנכד של אברהם, לא יהיה צדיק. אבל הוא ילד גם עשיו, ועשיו היה רשע. איך זה ייתכן? בן שיצא מבטנו של יצחק אבינו הצדיק, יכול להיות אחד מהם רשע? טוב. נסביר קצת לפי דרכנו, ולפי מה שהמפרשים אומרים גם כן. סוף סוף זה שני ניגודים, קשה מאוד להבין איך אדם רשע יכול לצאת מאדם צדיק. על פי הפשט אפשר להבין קצת על פי טבע העולם. כי הרי סוף סוף אברהם, מאיפה הוא בא? אביו היה תרח, עובד עבודה זרה. אם כן, יש כאן כבר פגיעה, אולי לא בנפש של אברהם, אבל פגיעה בשושלת, בילדים. איך שהוא זה מתבטא במי שבא אחריו? אפשר להגיד שישמעאל יצא בגלל שאברהם היה בנו של תרח. שרה אמנו הייתה צדקת גדולה, אין שום ספק. אנחנו עוד נדבר בעניין מי שיוצא מצד האבא, מי שיוצא מצד האמא. אבל כאן אנחנו רואים שיצחק יצא כולו עולה תמימה, וכולו היה של שרה. לכן יצחק היה שיא הצדקות. אז אנחנו מבינים שעל כל פנים יש איזושהי שלילה מסוימת מצד אברהם, שהיה בנו של תרח. גם כן, הוא לא הכיר בקדוש ברוך הוא עד גיל 75. כמובן, עם כל הכבוד לאברהם אבינו שאין כדוגמתו. אבל בכל זאת, תמיד יש השפעה מצד דבר שלילי שהיה בחיים של האדם. אם זה ביכולתו או לא ביכולתו. אותו דבר גם כן, יצחק הביא לעולם את יעקב ועשיו. זה שיעקב ברור, אלא מה? אבל עשיו איך ייתכן? בואו לא נשכח מזו, הייתה אשתו של יצחק. אשתו של יצחק הייתה רבקה. רבקה הייתה צדקת הפלא ופלא. צדקת כזאת עוד לא נודעה בעולם. אבל מאיפה היא באה? היא הייתה בת בתואל הארמי, ואחותו של לבן, שניהם רשעים עובדי עבודה זרה. זה שהיא יצאה מבית כזה, בכלל הפלא ופלא, שהיא יצאה טהורה מהבית הזה, זה פלא. חזל אומרים שבאמת, ואיש לא ידעה, כמו שכתוב בפרשה, הכוונה ש
לא ידע אותה אף אדם, לא כדרכה ולא שלא כדרכה. כלומר, יצאה עולה תמימה, מתאימה ביותר ליצחק. אבל לא נשכח שבכל זאת מאחוריה יש השפעה של עבודה זרה, ולכן יצא לנו ממנה עשיו. אבל בכל זאת אני רוצה כאן להביא עניין מאוד חשוב, קצת עמוק, אבל חשוב. אז תקשיבו לדברים האלה. הר"ן, רבנו ניסים, יש לו ספר דרשות הר"ן, שם כתוב, וזה מובא על ידי רבנו יצחק אברבנאל. אז כתוב שם, מצוות ועבירות הם על שתי פנים. שתי פנים שונות. מהם שיעשו, מהמצוות ומהעבירות, יכול להיות שיש מהם שיעשו רושם בגוף, כמו מידות, כמו מעשים. אז הם, מידות רעות למשל, כמו שנאה וקנאה וכו' וכו'. אז זה עושה רושם בגוף. אבל מצד המצוות והעבירות יש גם כן שיעשו רושם בנפש בלבד. כמו למשל, אמונה. זו מצווה גדולה, ודאי. מצוות האמונה. אבל זה סוג של מצווה שלא עושה רושם בגוף, היא עושה רושם בנפש. עכשיו, כותב רבנו הר"ן, אותם שעושים רושם בגוף ובנפש, הם מה שעושים רושם אל הבנים, המשתלשלים מהם. כלומר, הבנים שיוצאים מהם, סופגים, אם לא כל הטבע, אבל קצת מהטבע הוא של האבא, באותה קטגוריה של מצוות ועבירות שהן נוגעות לענייני מידות רעות. אם זה מידות רעות, אז זה נכנס גם כן בבן. אם זה מידות טובות, זה נכנס גם כן בבן. אלה הם שנכנסים להם. אלה דברים שמשתלשלים מהם, המידות כמו שנאה, נקמה, אכזריות, זימה, כילות, כעס וכל הדומה. הוא ממשיך ואומר, הוא בגוף, לפי שהמידות יפעלו בלחות, ולזה ימשך עניינם לבנים. וזה הסוד של הרוע של אנשי כנען. הרי אנחנו זוכרים שאברהם אבינו ביקש מאליעזר שלא ימצא אישה ליצחק מבנות כנען, אלא דווקא ממשפחתו. לכאורה, מה ההבדל? אנשי כנען היו עובדי עבודה זרה, כלומר, לוקים באמונתם, וגם ההורים של רבקה היו גם כן לוקים באמונתם ועובדים עבודה זרה, הם כן, מה ההבדל? אלא שאברהם ידע שמצד המידות אצל אנשי כנען היה רוע גדול, המידות שמושרשות בגוף של האדם ועוברות ישר לילדים. אבל אם ההורים, הבעיה שלהם היא האמונה, זה לא הולך ישר לטבע הילדים, הילדים יכולים להיות לגמרי אחרת. אם כן, כפי שאנחנו רואים באמת בעניין של רבקה, הרי רבקה היא לא, מפה אנחנו יודעים שהיא לא הסכימה עם הדרכים של ההורים שלה. היא לא הסכימה, אמנם לא דיברה, אבל מפה אנחנו מבינים את זה. הרי כשאליעזר ביקש אותה לאישה בשביל יצחק, אמרו לו הם, אולי נשאל, בוא ונשאל את הנערה מה שהיא רוצה, אם היא רוצה ללכת, כי הרי הוא כתב, הרי אליעזר ביקש שלא יאחרו אותו, כי עכשיו, כי השם הצליח דרכי, אל תאחרו אותי. אז אמרו, בסדר, נשאל את הנערה, נשאלה את פיה, אם היא רוצה, תלכי עם האיש הזה, מה כתוב? ותאמר, אלך. היא לא אמרה ברשותכם, או לא בשום שום דבר, אלא אלך. זה הסימן, אומרים חז"ל, שזה הסימן שהאמונה שלה הייתה אמונה גדולה, שלא כהורים שלה בכלל. ולכן מיד כשהייתה לה הזדמנות לצאת, לא חששה על כבוד ההורים ולא על שום דבר, אלא יוצאת. סימן שהאמונה של ההורים שלה לא הייתה נחלתה, לא היה נחלתה של רבקה. בוודאי שלא, כי רבקה הייתה לה אמונה מצוינת ומתאימה ליצחק אבינו. אם כן, הבנו למה אברהם אבינו לא רצה מבנות כנען. כי אלה, לא רק שהאמונה שלהם לא טובה, אלא גם כן דפוקים במידות, המידות הרעות, וזה עובר לילדים. אבל באשר להורים של רבקה, הבעיה שלהם הייתה בעיית האמונה, אבל מצד המידות, לא היו להם מידות רעות, אלא, לכן אפשר שזה לא ישתלשל לילדים, ולכן אנחנו מבינים למה באמת
רבקה מתאימה ליצחק למרות הכל. ולמה אברהם דווקא רצה? רצה שזה יבוא מצד המשפחה שלו בתואל ולבן. אבל הדברים שכותב הרן, הדברים שעושים רושם בנפש בלבד, שהם האמונות, למרות היותם רעות, כמו עובדי עבודה זרה, לא יתפשטו בבנים. לבן ופתואל, עם היותם עובדי עבודה זרה, לא היה מחויב שיעבור רישומם לבניהם, ולכן בחר בהם אברהם, והרחיק בנות הכנעני. דברים כאלה דומים תמצא, גם כן מצאתי בכלי יקר, בספר הכלי יקר, בפרשת חיי שרה, ואין כאן הזמן להביא אותם, אבל דברים נפלאים על עניין הטבע של האבות, איך זה עובר לילדים וכו'. גם כן בדברי, בספר מעשה חושב ופרשת יתרו, הביא כמו הדברים האלה כמעט בדיוק. והאורח חיים הקדוש בספר ויקרא בפרק י' כותב, דיוקן האב, כלומר הפנים של האב, תגביר כוח הקדושה בבן ותמנעהו מבועל התעוב. ולזה מי שתקפו יצרו, יצייר בין עיניו יולידה ויהיה לו למשיב נפש. מה פירוש הדברים? הפנים של האבא, יש צורה, צלם, שהוא בדרך כלל הולך גם כן לפנים של הבן. אבל במה זה מתבטא? מתבטא בכך שיש קדושה בדיוקן. הדיוקן זה הצורה. הצורה של האב יש בה קדושה. ולכן הכוח הזה של הדיוקן, אם הבן יחשוב על הפנים של אביו, כמו שכתוב בסיפור של יוסף, שכמעט וחטא עם הבת של עם ההיא זולכה, האישה היא כמעט חטא איתה, אבל לפני כן כתוב ביר יוסף צורת אביו, ויצא ראשי תיבות ביר יוסף צורת אביו. אומרים חז"ל שכשאדם בא לו תאווה מסוימת והוא רוצה להרחיק אותה מהמחשבה שלו, אז הוא יחשוב על צורת אביו. כיוון שצורת אביו, כמו שאומר האור החיים הקדוש, יש בזה קדושה שמונעת מהבן להיכנס ולעשות תועבה. ולזה, מי שתקפו יצרו, יצייר בין עיניו יולידיו, כלומר ההורים שלו, וזה יהיה לו למשיב נפש. דרך אגב, זה ילמדנו להיזהר הרבה במידות הפוגעות בגוף ונפש. דהיינו השנאה, הקנאה, הגאווה, הכעס, לשון הרע, שקר ועוד. כל זה יכול לעבור לילדים, ולכן ודאי שמחובתנו להיזהר שלא יעבור לילדים הדברים הגרועים שבנו במידות. אבל ענייני אמונה, אף על פי שיש עניין ודאי ללכת בדרך ההורים, בפרט כשההורים הולכים בדרך טובה, זה טוב שהילדים ילכו אחריהם. אבל עם זאת ראינו סוף סוף ילדים שבאו מהורים לא דתיים בכלל, אני זוכר את זה, בחורים שיצאו מבתים אוכלי נבלות וטרפות, והם בעצמם ברוך השם עם ההשפעה שלנו נהפכו לדתיים ולומדי תורה והכל. וההפך כמובן, אנחנו מכירים המון אנשים שהיו דתיים והילדים שלהם יצאו להיות רשעים גמורים. על זה נאמר בפסוק, דרך אגב, בספר מלאכי פרק ג' פסוק כ' ד', והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זאת אומרת, כשיבוא המשיח, כשיבוא אליהו הנביא לפניו, אז הוא כבר ישיב לב אבות על הבנים. כלומר, האבות הטובים ישובו לילדים, וככה גם הילדים יהיו טובים. ולב בנים על אבותם, ואותם הבנים שחזרו בתשובה, יחזירו גם כן את ההורים שלהם בתשובה. דרך אגב, כל זה ראינו במו עינינו. אם כן, זו נבואה שהיא בהחלט מציאותית ביותר. והעיקר להילחם נגד המידות הרעות. אפילו שזה קשה, אני מודה, כי הטבע באדם שולט מאוד. אבל החיוב שלנו זה להילחם בטבע. כמו שהשולחן ערוך מתחיל את ספרו, התגבר. ההתגברות זה התפקיד הראשי של היהודי בעולם הזה. אני לא אומר שהוא יכול לנצח את כל הטבעים הרעים, אבל להילחם בהם ודאי שאפשר, אפשר לפחות לשפר מעט בעזרת השם, ואולי אפילו לשנות את הכל.
גם המידות הטובות הופכות לנחלת הבנים בטבע, ועיקר ההישג זה השיפור. זה העיקר, לא דברים שעוברים בטבע וזהו. מה שהקדוש ברוך הוא מחשיב, זה דברים שאדם רוכש על ידי מאמץ. לפום צערה, אגרה, אומרים חז"ל בפרקי אבות. עיקר ההישג זה השיפור, מטוב לטוב מאוד. אפילו שאתה טוב, יש בידך לעשות את הטוב שלך לטוב מאוד, וזה חובה. לזה צריך התגברות, ודרך אגב צריך גם כן הרבה לימוד תורה. דרך אגב, גם בספר הכוזרי של רבי יהודה הלוי, במקרה הביא אותו המלבים, אז הוא כותב דברים מדהימים בעניין זה. אני מצטט, דברים עמוקים. לב מין האנושי היה תמון ביחידי סגולה, כמו אדם הראשון, שט, אנוש, אלה היו. מה עם השאר שבאו אחריהם? אומר הכוזרי, והשאר בקליפות. קליפות זה כוחות חיצוניים קשים ולא טובים, שגורמים לאדם הרבה דברים קשים, נזק נפשי ונזק גופני. עת רצה השם להוציא דור שלם שיהיה כולו לב וסגולה, הוא צריך לזקק, כלומר לטהר ולהבדיל. אז הוא הבדיל בין הבדיל, כלומר זה כמו ברזל, והסיגים, דברים שנותרים. אז הוא בא לזקק ביניהם. הזיקוק הראשון מה היה בזמן אבותינו? היה ישמעאל ששאב הזוהמה, ואחר כך הזיקוק השני בעשיו. כמו הזהב, הוא נמצא באדמה. כיוון שהזהב נמצא באדמה, אז אדם יכול לחשוש שהזהב זה כמו אדמה. לא, זה לא זה. העניין הוא נמצא, הזהב הוא זהב, אבל זה שנמצא באדמה, זה נמצא עליו קליפת עפר המקיף אותו, והוא דבוק בו, אבל זה רק דיבוק שכני, של שכן. דוגמה לזה היה ישמעאל, ועל כן נולד מאישה אחרת, ולא משרה, אלא מהגר. ונמצאו עוד סיגים, כלומר דברים לא נקיים, שמתערבים בזהב, אבל דבקים בו דיבוק עצמי, אשר לא יוסר, איך מורידים אותו? רק בהיתוך של הקור, של האש. כן היה עשיו, שסיגיו היו תמונים ביצחק, ממוזג ומעורב. בסיגים אלה נצרפו ונזדקקו בבטן אחת. כמו שקראנו בתורה, והתרוצצו הבנים בקרבה, עין שמה מה שאומר רשי בשם חז"ל, זה רוצה לצאת לכיוון עבודה זרה, זה רוצה לצאת לכיוון דברים טהורים וטובים. אז במשפחת רבקה היו מידות טובות, למרות שהיו עובדי עבודה זרה. ובתוך רבקה רואים מידות נעלות שחלקם באו מהמשפחה, אבל הדעות באמונה לא היו בחלקה כלל. לכן, כמו שאמרתי מקודם, כשאליעזר ביקש אותה לאישה עבור יצחק ורצתה המשפחה לעכב, ביקש שלא לאחר אותו. ואז אמרו, כמו שאמרנו מקודם, נשאלה את פיה והיא ענתה, התומר אלך. זה הוכיח שהיא בעתה באמונת משפחתה בעבודה זרה, וכל פניה היו רק לקדושה. על זה כותב הרמב״ם בספר מורה נבוכים, בזה אנחנו נסיים. כותב הרמב״ם בספר מורה נבוכים, חלק שני, פרק למד א', האמונה נושאה הוא השכל. מה הכוונה? הכוונה שזה לא בטבע כשאר המידות. לכן זכינו ברבקה ויעקב, למרות הקליפות שדפקו בהם, הלא הם ישמעאל ועשיו, ורבקה כמובן הקליפה שהייתה מצד המשפחה שלה, אבל זה כבר, העניין של האמונה זה עניין של השכל, זה לא דבר של טבע. טבע עובר לגוף השני, עובר לילדים, אבל השכל זה כבר כל אחד לפי מחשבתו וחוכמתו. גם אפילו הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, בספר אמונה וביטחון, פרק ב', כתוב שמה, האמונה היא החוכמה, והחוכמה היא האמונה. כלומר, בו בזמן שהטבע באדם אינו תלוי בחוכמה, אבל האמונה תלויה בחוכמה של האדם. אם כן, צריך להבין את זה. אם עם ישראל התקיים עד כה,
זה בזכות אמונתו באל אחד. אני אפילו נזכר במה שכתב אחד העם, סופר יהודי כמובן, מהסופרים הגדולים של העם, של ישראל המודרני, חילוני, צערנו הרב. והוא כתב, אין דבר העומד בפני האמונה. כלומר, אתה יכול להיות חילוני גדול, והבן שלך יכול לצאת ולהיות מאמין גדול. אי אפשר, אין דבר העומד בפני האמונה. ונסיים בזה שאומר רבנו בחיה, רבנו בחיה הספרדי, בספרו קד הקמח בערך אמונה, כותב, מי שאין לו אמונה, נוח לו שלא נברא. כי הרי האמונה זה דבר שלך, שאתה יכול להשיג בכוחות חוכמתך ושכלך. ואם אתה לא נוטה לאמונה, זה פשוט עקשנות. ועוד פעם, עקשנות זה המידות הלא טובות. אולי זה בא מצד ההורים, אבל על כל פנים ודאי שחל עליהם חובת ההתגברות. ולכן, מי שאומר שאין לו אמונה, אז מה? יותר טוב שלא נברא. כי לפחות, אפילו אם אדם אינו מקיים מצוות, אבל הוא אומר, אני מאמין, אז יש לו על מה לחיות. אבל אין לו אמונה, מה הוא עושה כאן בעולם הזה? נתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישריש את אמונתו בליבנו חזק, כמו שנשתרשה בליבו של אברהם אבינו, ויצחק אבינו, ויעקב אבינו. אני אסיים רק במילים האלה. אנחנו אומרים כל יום שלוש פעמים ביום, ברוך אתה השם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. בשביל מה להגיד שלוש פעמים אלוקי? לא מספיק להגיד אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. אלא, כדי לסמל את מה שאמרתי מקודם, שההתגברות היא הנדרשת בעולם הזה. הרי כשיצחק נולד, אברהם הוליד את יצחק, אז נגיד יצחק היה נפלא, עולה תמימה, אבל יגידו לו, סוף סוף אתה בנו של אברהם, וכי יש לך ברירה, ברור שאתה תהיה טוב, אתה בנו של האדם הכי טוב. אז הוא צריך יצחק לעמול קשה, בשביל לא רק להשיג את גדולתו הטובה של אברהם אביו, אלא של לעבור אפילו אותה. הרי יצחק גם כן הגדיל את אמונת השם בעולם, עוד יותר ממה שעשה אברהם אבינו. ולכן זכה שאנחנו נאמר אלוקי יצחק. אלוקי אברהם הוא הראשון, אחר כך אלוקי יצחק, ואחר כך התרומה האחרונה הייתה על ידי יעקב אבינו. כי הרי יעקב אבינו, הרי גם הוא היה נפלא, וחזל אומרים בחיר שבאבות, אבל תמיד השאלה תשאל, וכי יש ברירה ליעקב? הוא הבן של יצחק, עולה תמימה, והוא הנכד של אברהם, שהוא אב לכולנו. אם כן, יש לו ברירה מאשר להיות טוב, לכן הוא צריך יעקב להגיע לדרגה של יותר מאביו יצחק ויותר מסבו אברהם, ולכן זכה שגם הוא נקרא לו אלוהי יעקב. אם כן, זה מראה שעל ידי כוח ההתגברות אפשר להתגבר על הדברים השליליים שיכולים להיות באדם, שמושרשים בו על ידי הטבע, אם זה בא על ידי משפחתו או הוריו, והעיקר לעמוד חזק, לשכלל בליבו את האמונה הטבעית קודם כל בבורא יתברך. השם יהי רצון יזכנו להגיע לכך, אמן. ונהיה גם כן נלמד זכות על ההורים שלנו, ואנחנו גם כן נודה להורים שלנו על מה שספגנו, הדברים הטובים שספגנו מהם. שבת שלום רבותיי.